ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברד גלי סל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זה ברדיו מקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. כן כן כן, אנחנו רוצים להגיד תודה למיכאל אנקרמן, תמיד כיף לראות אותך, ישר כוח גדול מיכאל, תודה על כל העזרה, תודה שאתה עוזר לנו להפיץ תורה, ישר כוח גדול רדיו גלי ישראל על כל השידורים הטובים שהם עושים. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת וערה תשפ"ד, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. כן, בוא נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, מאוד טוב. זה לא פשוט לומר את המילה הזאת, כי אנחנו בתוך מלחמה, יש משפחות כואבות מאוד מאוד, אבל שאתה רואה את ההתגייסות של עם ישראל, כולם כאיש אחד בלב אחד, אתה מקבל כוח ועוצמה, אתה מקבל הרבה ברכה. גם אצל המשפחות הכואבות, אתה מקבל כוחות. כן, עד ממש. עד מדי. הרב מנחם, אני מנחם, כל עם ישראל מנחם אותם, מגיעים ללוויות ויוצאים כמו עריות. אני אתמול נפגשתי עם הרבה ממשפחות החטופים, כמה תפילות שהיו אתמול ערב ראש חודש. התפילה בכותל והתפילה בתל אביב. כן, והייתה גם תפילה בקבר רחל של רחלי, הבת, רחל בזק. הרבנית רחל בזק. כן, את התפילה לנשים. מאזינים שלנו לא מכירים אותה כרחלי. כן. הרבנית רחל בזק. אבל היו עוד הרבה תפילות. ויש אחד במערת המכפלה. כן. בקיצור, הייתה התגייסות כללית של עם ישראל אתמול תפילה על החטופים. תפילה למען החטופים, למען המשפחות השכולות, למען חיילים, למען הלוחמים, למען עם ישראל. אני חושב שכולנו יודעים שבת, שנשמע בשורות טובות. אמן. מעולם לא חיוונו את זה כל כך חזק. בדיוק. וכשאתה שומע אותם, אתה שומע דיבורי גבורה. אצל החטופים, אצל המשפחות של החטופים. כן, למה זה? למה זה שאנחנו רואים את התגובה הזאת, הרב? כי, תשמע, אדם שמגיע לשעת מצוקה, מתברר לו מה הדבר החשוב לו, ומה הדבר השולי בחיים שלו. וכשאדם מגיע למלחמה, אז הוא אומר לעצמו, מה הכי חשוב לי? הרכב, המכונית, או עם ישראל. הוא מקבל חטא פנימית בתוכו, עם ישראל חשוב לי. הוא נכנס לעזה, הוא נכנס להילחם, הוא נכנס להגן על, על האחים שלו. הוא באותו רגע מכריע בתוכו פנימה, הדבר החשוב לי ביותר מכל זה להגן על האחים שלי. וברגע שאדם מקבל את ההחלטה הזאת, אז בשמיים שמים אותו במקום הכי עליון שיש. זאת, ברגע שאתה מקבל החלטה כזאת, והרבה מאוד אנשים קיבלו החלטה, כל אלה שהתגייסו, כל אלה שבאו מחוץ לה. הרב אומר, ההחלטה, כביכול נגד הטבע. כן. נגד הטבע, הטבע אומר, אתה רואה משהו מפחיד, אתה בורח. הטבע החייתי אומר בורח, והטבע הנשמתי. יהודי. הנשמה של החיילים הצדיקים האלה, שנכנסו בתוך האש, וחלק נפצע. אז מה אומר? הרב אומר שאלה שברחו מאוקראינה הם חיות? לא, חלילה. לא, אנשים בני 30 שברחו מאוקראינה, למרות שהם אמרו להם שהם חייבים להישאר בשביל הצבא, הם עשו את הדבר הכי טבעי לבן אדם. אתה רואה פחד, אתה בורח. נכון? כן. מה שהחיילים היהודיים עושים, בסדר? ש-330 אלף איש חזרו למדינת ישראל בזמן המלחמה, בסדר? לא כולם חזרו, חלק. כן, התגייסו. והלכו להתגייס. כן. אתה בא ואומר, תקשיב, זה לא טבעי, זה על טבעי הרב. זה הטבע היהודי הפנימי. טבע יהודי. כן. יש לנו איזה אבא של בחור שנחטף, איתנו על הקו, יצחק גבילי, אבא של רוני. הייתי אצלם בבית בשיעור, ראיתי, פגשתי אנשים מדהימים, פגשתי אותם גם אתמול בתפילה בכותל. אני אומר לך, זה אנשים להעריץ אותם. לפי הברק בעיניים של הרב, אני מבין שזה אנשים מיוחדים מאוד. באמת אנשים, אתה תשמע מה, אני לא יודע אם אפשר לספר כל מה שהבן שלהם עשה למען עם ישראל, ואחר כך הוא נחטף.
אבל אתה תשמע את זה, אתה תרצה לחבק אותם, לנשק אותם, לאהוב אותם מכל לבך. ואני אומר את זה לא רק לי ולך, לכל המאזינים שלנו. ערב טוב לך, איציק וילי. ערב טוב. מה שלומכם? בסדר, בסדר, מתחזקים, חזקים. אנחנו אתמול אחרי תפילות עם עוצמות מטורפות של בערך 50 אלף איש שהיו בכותל אתמול, ואי אפשר להסביר את האנרגיות ואת מה שעברנו שם, ואני חושב ש... בעזרת השם, בעזרת השם, זה מה שיעביר את הילדים הביתה, את כולם. אמן. ונחזור, נחזור לחיים נורמליים. אמן, בעזרת השם. וזה מה שמחזק אותנו, אותי אישית, ואני לא בחור דתי, חרדי, אני שומר מסורת, אני יהודי. לקחתי על עצמי דברים בשלושה חודשים האחרונים, וקראו לי דברים בתוך החיים, ואני בכיוון הזה של הרוחניות, אני בכיוון של להאמין, להתפלל, וזה מה שהביא את הילדים הביתה. אני אומר לך, איציק, זה גם אנחנו. אני שגדלתי בבית של רב, וגדלתי כל ימי בישיבות וכדומה, אני בשלושה חודשים האחרונים מתחזק, אני אגיד לך יותר מזה, פגשתי אותך, התחזקתי. אני חזקתי לבך. כנראה שזה נשמות מחוברות. אני שמעתי ממך ככה בקיצור כזה, על רגל אחד מה הבן שלך עשה. ואני אומר לעצמי, אני גאה להיות עם ישראל. אני אומר לך, כשאני שומע, אחרי שאני שומע סיפור כמו הבן שלך וסיפור כמו בנים אחרים, אני מברך אשר בחר בנו מכל העמים באהבה גדולה. לא קל, לא קל הימים האלה, לא קל לכם, לא קל להרבה אחרים, גם לנו, אבל כשאני אומר, יש לנו עם כזה, אני אומר, אני שמח שאני בעם הזה. אני רוצה להוסיף, יש לנו חבר'ה צעירים, בגילי ה-18 חיילים, ובגילי ה-40-50 אפילו, שבשנים האחרונות זלזלנו ואמרנו דור הטיק טוק ודור כל מיני פייסבוק ואנשים של המקלדת, כולם בלי יוצא מן הכלל נלחמים בצורה מטורפת, יוצאים למילואים במשך שלושה חודשים בקושי באים הביתה. אי אפשר להסביר את הגדולה של העם הזה. זה העם ישראל, זה מה שאנחנו, ואף אחד לשבור אותנו, וזה מה שהביא לנו את הניצחון. ולהתעסק באהבת חינם, לא בשנאת חינם. זה מה שצריך לעשות. פשוט. איציק, תספר לנו קצת על רוני, איפה הוא גדל. על רוני. אנחנו גרים במיתר. במיתר, שבע, כן. מבחינת צנזור, אני לא רוצה לספר הרבה, אבל רוני... בבית היה פצוע בכתף שלו מתאונה שעבר לפני כן עם כתף שבורה, וכשראה מה שקורה בדרום אז הוא יצא לעזור לחבר'ה, לעזור להילחם בחבר'ה שם, ויש לו סיפור די מטורף, אבל לצערי הוא נפצע. הוא צילן את הפציעה שלו, דיבר לנו שהוא נפצע ביד וברגל, ובמהלך לאחר הפציעה שהוא כבר צריך להגיב ולברוח, הוא נחטף וראינו אותו בתמונות. אני רוצה לומר, הוא בחיים, יצחק היקר, אני רוצה לומר לכל המאזינים שלנו שרק נבין מה אנחנו חייבים לרני, לבן שלך. הוא יצא להגן על כולנו, יצא להגן על עם ישראל, יצא עם כתף שבורה להגן על עם ישראל, ועכשיו הוא יושב בשבי וסובל. אנחנו כולנו חייבים להתפלל, להתפלל כל תפילה, לא רק ערב ראש חודש, כל שחרית, כל מנחה, כל ערבית, כל שמה קולנו, כל פתיחת איכל, שתשוטף כלים, שתעבור ליד המזוזה,
איש, אישה, ילד, ילדה, כולנו, כולנו, כולנו חייבים להתפלל שרני יחזור הביתה בשלום, שכל החטופים יחזרו הביתה בשלום. זה חובה על כולנו, כולנו, מעומק הלב. זה פשוט, אנחנו, אין שום הבדל ביום הזה. זה בן של כולנו. אנחנו כולנו אוהבים אותו אהבת עולם. אני לא מכיר אותו, אבל אחרי ששמע... תכיר אותו. אבל אחרי שסיפרת לי... אחרי שסיפרת לי, אני מתחיל להכיר אותו, ואני כבר מרגיש שאני... תכיר אותו. שאני מכיר, בדיוק, כמו שאתה אומר. מכיר אותו. אני אומר, אני פשוט, אני רואה אותו, אני רואה אותו כל זה, אתה תכיר אותו, וזה תדפק איתו, והוא ילד מדהים, הוא ילד של כולו נשמה, כולו מתינה, רק לעזור, רק לתת. אני יכול להגדיל עוד סיפורים, אבל פשוט הסברתי את הסיטואציה, אבל הוא ילד, אין דברים כאלה, אין מישהו שפוגש את הילד הזה ולא אוהב אותו, ולא יתאהב בו, וזה ילד שאחי, עם ישראל במיתרו. ממש כך, ובאמת, ובזאת השם, בזאת השם, השתחררו, ואתה תכירו אותו, וכולם תכירו אותו, אין דברים כאלה. ואנחנו מחכים לו, אנחנו לא נשברים, לא נופלים, אנחנו חזקים, ומאמינים, ורואים אותו בה, ואת כולם, ביחד. ושנגמור, שנעבור את זה. אמן. איציק, אני משאיר עצמי שאתה והמשפחה יושבים בבית, ויודעים שעם ישראל מתפלל על רני ועל כל שאר החטופים. אבל שאתה רואה ש-50 אלף איש יוצאים מהבית, באים, נוסעים מכל רחבי הארץ, ואפילו מהעולם. אני יודע, אנשים שהגיעו מצפון אמריקה כדי להיות פה בשביל התפילה הזאת. ועוד אלפים רבים שצופים באונליין, ברחבי העולם. ואתה עומד בכותל, ואתה רואה את ה-50-60 אלף איש שנמצאים ביחד איתכם, תפילה למען 160 יהודים, 136 יהודים. מה זה עושה לך כאבא? אני אגיד לך משהו, אני הייתי שם, ואני כמעט זה לא בוכה, אבל פשוט הדמעות ירדו לי ברמות של לא מצער משמחה שזה העם שלנו, שזה מה שאנחנו, שזה אני ממש תחושות מטורפות שעבר לי שם באותו אתמול בערב. זה היה, אני חושב שזה אחד הדברים החזקים שהיו לי, והיינו גם הייתי גם ב... לרבית מגובבית, שהיינו בטיון קבר לפני חודש וחצי. גם כאן היו אנרגיות מטורפות, אבל מה שהיה אתמול זה בכותל, זה המקום הכי קדוש לעם ישראל, נפתחו, ואני מקווה שיפתחו שערי שמיים ויחזירו לנו אותם. אמן. זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שאנחנו רוצים, וכולם רוצים. ואני אומר, וברגע שיגיעו החטופים, תראה שתהיה פה שמחה במדינה, כאילו שלא יהיה לך בחיים. יותר מכל מסיבה אחרת. אמן. אני רוצה לומר לך, איציק, שאני בדיוק מסתכל עכשיו בפייסבוק, ביוטיוב שלי, אני רואה שהצטרפו אלינו עוד 12 אלף אנשים ממקומות אחרים, חוץ מה-50 אלף שהיינו שם. ואני מניח שזה הרי פורסם ב... לא, אבל זה רק בערוץ של הרב. בערוץ שלי, לבד. תוסיף את הערוץ של מזרחי, אני יודע שהם עשו, אני יודע שהאויו עשה, אני יודע ש... עוד ארגונים מרחבי כל המסור. כן, ודאי, זאת אומרת, וגם בכל מיני ערוצים לשודר. ערוצים, ערוץ 7 וכדומה. כן. השם ישמור אותך, איציק, אנחנו אוהבים אותך. וזה לא כולל את כל אלה שקיבלו את הסרטונים של הדבר הזה. כן. איציק, אנחנו אוהבים אותך. אוהבים אותך. תודה רבה, תודה רבה. אני אומר, אני מתכוון לומר, כל המאזינים ששומעים עכשיו אותנו, אוהבים אותך, שולחים לכם תפילה, שולחים לכם חיבוק. תגיד לכל בני המשפחה שלך, אנחנו איתכם, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מתפללים בשבילכם, אני כל כך שמח שפגשנו, חבל שזה בנסיבות כל כך כואבות, אבל בעזר השם יתברך, כמו שאמרת, אני אבוא אליכם הבית לתת שיעור יחד עם רני. בעזרת השם, בהצלחה אחי היקר. תודה, כבוד הרב. תודה רבה. וואו, הרב מרגש. מרגש כל כך. ואני אומר לך, תשמע,
אני כשדיברת... אתה רוצה, איך אתה הופך את זה לחיבוק פיזי? אני חיבקתי אותו. לא, איך 50,000 איש יכולים לחבק בן אדם ברגע פיזי? שולחים אותי לחבק בשם ה-50,000. כמי שהרב עשה את זה חזק להלאה. כן. האמת היא שכל אחד שאתה פוגש, גם שם בכותל וגם שפגשנו אותם בתל אביב, אתה מרגיש שנשמתך יוצאת אליו. שאתה אוהב אותו, שהוא אח שלך, גם שאתה לא דיברת אותו בחיים, וגם שאולי פעם אחד שיפגין בקפלן, זה בכלל לא משנה. אתה מרגיש שאתה אוהב אותו, אהבה אינסופית. אני בחיים לא הרגשתי אהבה כזאת. מדהים. מדהים. הרב, בוא נסכם את היום של הרב אתמול. למה לסכם? לא, לא. את היום של אתמול. כן, אתמול. אני לא מסכם את היום, היום עוד ארוך. אבל אתמול, הרב היה גם בתפילה, הרב הספיק להגיע לקבר רחל, לא? לא, זה היה תפילה של רחלי, של הבת שלי. של רבנית בזק, כן. רבנית בזק. רחלי, רחלי, רחלי. הבת שלי, חילה, חילה. הרב ימשיך לקרוא לה רחלי, אני ימשיך לקרוא לה רבנית בזק. כן. אבל הרב היה בכותל, ושסיים בכותל, הרב ירד לתל אביב, והיה בכיכר החטופים, שהייתה תפילה גדולה של מעל 1,000 איש, מה זה? לא היה מקום בעולם, אחי, זה היה מפוצץ. אנשים עמדו בחוץ עם מטריות בגשם. מדהים. בטח, מרוב אהבה. מדהים. אתה הרגשת את האהבה של עם ישראל. ומי ש... מה? נו. מי שארגנה, זה מירה לשם. נעלות על הקו? אני אשמח מאוד. יאללה. את איתנו, מירה? כן, שלום וברכה. שלום וברכה. שלום לך, ערב טוב. איך את מרגישה? מצפה לישועה בעזרת השם. אמן ואמן. מירה, תספרי לנו קצת על עצמך. על עצמי? אני גרה בתל אביב 17 שנה, עברתי לפה מקטנצנה. דרום הר חברון. דרום הר חברון, נכון. אחרי ההתנתקות עברנו לגור בתל אביב. אני אוהבת את העיר הזאת ממש. אני אוהבת את עם ישראל ממש. ואני מרגישה שאי אפשר להמשיך בלי לעשות חיבור בין כל העולמות שאני מרגישה שייכת אליהם באמת. כלומר, אני מרגישה שייכת באמת לתל אביב, אני מרגישה שייכת באמת לדרום הר חברון. והגיע הזמן שהעולמות האלה התחברו בלי כיפות, רק פרי. וזה מה שהיה אתמול בכינוס... את יודע, ראינו שמה, בתוך האנשים, את ה... בעיניים כולם אותו דבר, בלבוש, חלק אתה רואה דוסים, חלק אתה רואה תל אביבים, אבל אתה מסתכל בעיניים, אתה מסתכל מהלב, ממש כאיש אחד בלב אחד. אני רוצה להגיד שהערב הזה, הוא נולד כי הציונות הדתית, אני חושבת שהיא הציונות הדתית, בצדק, לא בצדק, הרגישה לא בנוח להגיע לכיסר, מכל הסיפורים הפוליטיים וכל... וכאילו אני רוצה להגיד, אנחנו יכולים להיות מעל זה, כולנו יכולים להיות מעל זה, אנשים שמארגנים את הכיכר היו 100% רתומים לאירוע הזה, והציונות הדתית הייתה רתומה 100% לאירוע הזה, וכשאנחנו מבינים שאנחנו יכולים להיות מעל הדיונים שיש בינינו, יש בינינו חילוקי דעות, אין מה לעשות, יש בינינו חילוקי דעות, בסדר, אנחנו אנשים שונים, יש לנו מחשבות שונות, אבל כולנו רוצים פה טוב, ואם נחזור להאמין בנקודה הזאת, היא באמת, שאנחנו באמת כולם רוצים פה טוב. כאילו שכחנו את זה. כאילו, אנחנו רוצים להגיד, כן, הוא רוצה טוב, אבל אם נלך בדרך שהוא מציע, אין סיכוי שנגיע לטוב. בשנייה שאנחנו אומרים את זה, אנחנו איבדנו את האחר. למה את חושבת... להיות באחדות זה לא תצורה. למה את חושבת שהציבור הדתי-לאומי והחרדי... לא מגיע לכיכר החטופים. למה אתה שואל אותה? תשאל אותי, אני אספר לך. אתה יודע כמה הייתי צריך לעבור עד שהגעתי לשם? נו. קודם כל רחל... למה אבי ברמן עוד לא היה שם? כי אתה חושב... אני אגיד. כן. סליחה. אני אגיד לך, אתה חושב שאם אתה מגיע לשם, אתה מתחבר למסרים הפוליטיים שלהם. וכל מיני חשבונות כאלה, שאתה יודע, כולם... אז אני אגיד לרב משהו. נפלו ברגע שהגעתי לשם. אז אני הייתי בדרך לשם. כן. בסדר? הייתי בדרך לשם מוצא שבת לפני שבועיים. הייתי בדרך שם מוצא שבת.
סעתי חבר שהיה אצלנו שבת מניו יורק, חזרה לתל אביב, אמרתי לו, יאללה, בוא נעבור שם בדרך. וחבר, עוד חבר יקר, אמר לי שהוא בדרך לשם, אמרתי, יאללה, בוא נלך. ועוד יהודי יקר, צלם, שבמקרה התקשר אליי באותו רגע, אמרתי, איפה אתה? הוא אומר לי, תקשיב, אני בכיכר החטופים, אתה לא תאמין מה קורה פה. אמרתי לו, מה קורה? אז תקשיב, אני חשבתי, זה לא פוליטי, אבל זה ממש פוליטי. אמרתי לו, למה אתה אומר את זה? אז הוא אומר, כי אני מרגיש שאני לא יכול... אני חייבת לעצור אותך, אני לא יכולה להיות שותפה לשיחת הזאת, אני מתנצלת. לא, לא, אני... אני לא רוצה להיות שותפה לשיחת הזאת, אני מתנצלת. כולם צודקים, אתה צודק, ואיך אתה מקדם את עם ישראל, שאתה עוד פעם אומר... זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד. איך אתה מקדם את עם ישראל? איך אתה מקדם את עם ישראל? אותי זה מקומם, אני לא מוכנה להיות חלק מדבר כזה, אני מצטערת. אנחנו התחלנו אתמול מהלך, שאף אחד לא ידבר פה על מישהו אחר. זה נגמר, האירוע הזה נגמר, מבחינתי האירוע הזה נגמר. אין אפשרות, אין אפשרות, אפילו לא קצת, היא הכי צודק בעולם, אני מתנצלת, אני לא מוכנה להיות חלק מזה. אני מוכנה שנדבר אהבה, אני מוכנה שנדבר רצונות, אני מוכנה שנגיד שקשה לנו, קשה לנו, בסדר? יש הרבה דברים שקשים לנו, אז מה? אז מה זה קשה לנו? יש אנשים בשפי, זה יותר קשה. החיילים שלנו נלחמים בעזה, זה יותר קשה. יש לנו, באמת, יש לנו כל כך הרבה משימות רציניות. במה אנחנו מתעסקים? והוא אמר, ועלה על הבמה מישהו שאמר משהו שהוא לא נשמע לי, אז מה? אז מה? אז בוא נהיה מעל זה. ואם היו שם 100,000 איש מהציונות הדתית, אז גם היו נשמעים מסרים אחרים. חגי לובר דיבר בעצרת האחרונה, תאמין לי שהיית יכול לחלוט נהדר עם מה שהוא אמר, זה לא משנה, זה לא משנה. מספיק עם זה כבר. באמת, אני מתחננת. אני מתחננת, באמת מספיק עם זה כבר. מירה, אנחנו שומעים, לא רק מסכימים, אלא מנסים לדחוף בדיוק את המסרים האלה. ממש ככה. אז אם אתה רוצה למחוף את המסרים האלה, אז אין צורך עוד פעם להזכיר, ואין צורך עוד פעם להגיד למה, מה הם לא. אין צורך. כולם יודעים מה האחר לא. בואו נגיד מה האחר כן. מספיק. באמת. בואו נגיד. מה האחר כן? בואו נגיד מה אני כן, בואו נגיד מה האחר כן, בואו נגדל משם. את חיה בתל אביב 17 שנה. נכון. נכון? ואני אוהבת את תל אביב, ואני אוהבת את האנשים שחיים פה, וכולם רוצים פה טוב. כולם, כולם, כולם רוצים פה רק טוב. אנשים טובים, עיניים טובות, לב פתוח, אוהבים את עם ישראל. כולם רוצים טוב, באמת. באמת שכולם רוצים טוב. אתה יודע שילדתי את הילד שלי, אמנם זה היה מזמן, אבל אני לעולם לא אשכח את זה. נכנסה שכנה שאוכלת בבית של השרים עם עוגה, שהיא עשתה בעצמה שכתוב עליה פתק כשר חלבי. היא הכשירה את התנור, היא קנתה נפה, היא עשתה לי עוגה בבית שלה, לפי החוקים עם קר, היא קנתה מיקסר נייד, היא עשתה הכל כי היא רצתה להביא לי את הלב שלה, תגיד, יש יותר מרגש מזה? במה אנחנו מתעסקים? אני משאלת מי שעשתה את זה בשבילך, כי את יהודייה מקסימה, אבל שאתה רואה את כל המסעדות הלא כשרות, שהכשירו את המטבחים כדי לשלוח את האוכל לצבא, כדי לוודא שכל יהודי יכול לאכול את זה, זה קורה לא רק ברמות של יהודי אחד, אלא זה קורה ברמה של כל עם ישראל. זה מה שנפתח בתקופה הזאת. ואנחנו רואים את זה לא רק בתל אביב, אלא רואים את זה בכל הארץ. הלב באמת נפתח. המלחמה הזאת היא פתחה לכולנו הרבה דברים. אני יושב עם הבחורים בישיבה בצפת ובכל מקום, אני אומר להם, בעקבות המלחמה הזאת, החרדים עושים חשבון נפש, אנשי קפלן עושים חשבון נפש, וגם אנחנו צריכים... זה דתית, כולם? כולנו גם חייבים חשבון נפש. נכון. אי אפשר להמשיך כמו שהיה. אנחנו עושים חשבון נפש. אני עושה חשבון נפש. אם אנשים לא הרגישו בנוח להתפלל איתי ביום כיפור, אני צריכה לעשות חשבון נפש מאוד רציני. אני לא יכולה להאשים יותר אף אחד. אני צריכה לעשות חשבון נפש. כדי שבועם הבאה זה לא יקרה, אני צריכה לתקן. אני לא רוצה להאשים יותר אף אחד בכלום. ולא משנה כמה קשה וכואב זה. אני לא רוצה להאשים אף אחד בכלום. אני רוצה לקחת אחריות, אני רוצה לצמוח יחד, אני מאמינה שזה אפשרי. אתמול בערב, ראינו שזה אפשרי. הלבבות היו פתוחים במאה, כולם עם כולם, באהבה גמורה, בלי דיונים,
בלי לשאול מאיפה אתה, ומה אתה חושב, ולמי אתה מצביע, ואיך אתה חושב שצריך לעשות את עסקת החטופים, זה לא משנה. זה לא משנה, כולם רוצים אותם בבית, כולם רוצים שהם יהיו ביחד, כולם רוצים שנהיה ביחד, כולם רוצים שחיילי צה"ל יצאו בשלום מעזה, כולם רוצים את אותו הדבר, באמת, כולם רוצים את אותו הדבר, בואו נזכר בזה רגע. מירה, איך אנחנו ממשיכים מפה? אני שומע, אני שומע את המסר שלך, אני שומע את המסר שלך. מדברים את המסר הזה כל הזמן, בכל מקום, כולנו, יש לנו אחריות, לאנשי התקשורת יש אחריות, למנהיגים שלנו יש אחריות, יש לנו אחריות. האחריות הזאת זה לא במילים, זה במעשים, פשוט שכל אחד יקבל על עצמו באמת, לא להגיד יותר שום מילה רעה על אף אחד. פשוט, אני לא מצליחה להבין איך זה לא קורה, נהרגו לנו כל כך הרבה אנשים. איך אנשים לא עושים את התשובה הבסיסית הזאת, לא להגיד רע על אף אחד, פשוט לא להגיד רע, לא להעיז. איך אתה מעיז, איך מישהו יכול לך להעיז, להגיד משהו רע על מישהו, זה מסכם חיי אדם, זה דיני נפשות, ראינו את זה. זה הדבר הראשון, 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 כמה שיותר לדבר את זה. ואני ארחיב את מה שאת אומרת, או יותר נכון, אני אדייק את מה שאת אומרת, אני חושב שאת אומרת, לא לדבר רע על אף אחד, גם לא, וואי, תראה איך הוא חנה עקום. דבר רק חיובי. אני מדבר על אף אחד נקודה, ממש ככה. לא רק בנושא הפוליטי, ולא רק בנושא של החטופים, ולא רק בנושא של המלחמה, בכל דבר. כן. ממש ככה. לשנות, לשים משקפיים ורודות. לראות כל יהודי בעיניים ורודות. יש, אתה יודע, יש פסוק, יש פסוק של כולך יפה רעייתי ומומן בך, יש איזה משפט שאומר על זה הרב קוק, ואני זוכר שהרבה שנים קראתי אותו ו... אמרתי, אוקיי, אז אני לא הבנתי. הוא כותב שם, אני זוכר את המילים, האהבה שאנחנו אוהבים את אומתנו, לא תסמא את עינינו מלראות את המומים שבה, ואף על פי כן, כולך יפה רעייתי ומום אין בך. ואני אמרתי לעצמי, זה משפט סותר את עצמו מיני ובה. סגיוני. כן, ואני כל החיים הולך עם הקושייה הזאת, ואני ממש חושב שהיא אמיתית. זה לא קשור. זה שיש לך דעה שונה, שונה זה בסדר. וזה לא קשור לאהבה. זה לא קשור לאהבה, זה כמו שאתה אוהב את הבן שלך, זה לא משנה אם הוא לא בדיוק עושה מה שאתה חושב. אתה אוהב אותו אהבת נפש, כי הוא הבן שלך, והחיבור הוא הרבה מעל ומעבר. אנחנו צריכים ללמוד את החיבור הזה מעל ומעבר, וזה, אם אתה פשוט לא מדבר מהחיצוניות שלך, אתה מדבר מהפנימיות שלך, אז אתה אוהב אותו. תשמע, אני אומר לך, רב אבי, אני אתמול... כל כך אהבתי, הרגשתי בליבי, אתה יודע, הייתי שם, אי אפשר להעביר את זה במילים, אני מנסה. אתה הרגשת את האהבה העצומה הזאת, זה היה לא יאומן. גם על... בכותל וגם בכיכר החטופים. גם וגם, גם. ואני מתאר עצמי שאם הייתי עם רחלי במערת, בקבר רחל, גם הייתי מרגיש את זה. אנחנו צריכים להציף את זה כל הזמן, להציף, לא לתת לדיבורים המחלישים, אתה יודע מה? יש רוצים שלא צריך לפתוח אותם. צריך לפתוח את ערוץ הלב, לפתוח את ערוץ הנשמה, חכמנו אמרו שבמלחמה, שבזמן דוד המלך יצאו למלחמה ונכשלו, בזמן שאול, למה? כי דיברו לשון הרע אחד על השני, בזמן אחאב יוצאים ונוצחים, כי דיברו טוב אחד על השני. זה מה שצריך לעשות. אחדות. אחדות, לחלוטין. אבל אחדות לא רק בסיסמאות. בדיוק. אלא תתנהג ככה. אז בוא נסכם, מירה, מתי את עושה את העצרת הבא, הרב אבי מגיע. הוא מביא איתו את הרבנים בחוץ לארץ. מקבל לעצמי. יאללה. מתפללו עליי. מתפללים עלייך. השם ישמור אותך. מירה, אנחנו רוצים תאריך, את מבטיחה להתקשר אליי? בעזרת השם, כן. תודה רבה. תודה לך, מירה. יישר כוח גדול לכל פועלך, ועל הגישה שלך. רב, כן. לשמוע את מירה זה, זה עוצמות. באמת היא שהיא לא הבינה לאיפה אני הולך עם זה. אני רציתי להראות לה, תקשיבי, יש דברים שצריך לשים, פשוט, איך אומרים, חלב שנשפח, נשפח, נגמר, לך עם זה. זה מים מתחת לגשר. סיפר לי אחד החבר'ה שהיו מאלה שארגנו את האירוע הזה, הוא כתב לי ב... כתב לי מייל, לא יודע, הגיע אליי, מכתב שלו. והוא אומר לי, אתה לא מבין, כל כך הרבה קשיים, מכל כיוון הגיעו, לא רק מהכיוון של הציונות הדתית, גם
אנשים מתל אביב, לא כל כך, אמרו, מה, אבל יאו, יבוא, זה שאמר פעם ככה, ואמר לפני 20 שנה ככה, לפני 30 שנה אמר ככה. היה להם עוד קשה להכיל את זה. ואתה יודע מה? אני מבין אותם. וגם אליי, הרבה אנשים אמרו לי, תבדוק, רגע, אתה לא נותן תמיכה לרונן סור כעת, וזה, כל מיני מחשבות אמיתיות אגב. לא, זה לא שהם שקריות, יש פה, זה לא שהוויכוח פה לא ויכוח סתמי, הוא ויכוח איך מנהלים את המדינה, ובסופו של דבר החלטות לא נכונות, זה החלטות מסכנות חיים, החלטות טובות, החלטות, ואדם צריך לומר, אני מעל זה. אני מעל זה, יש, זה נכון, השיקולים. כן, אבל האדם לא רוצה להיות מקום שבו, תקשיב, סופרים אותי, בסדר? כלומר, לו יצויר שאתמול העצרת תפילה בכותל, בסדר? היה שם גם שלט, לא יודע מה. כולם תמורת כולם. בדיוק, בסדר? אז היום אדם אומר, תקשיב, אני באתי להתפלל, כאילו, אל תספור אותי במה שאתה מנסה לספור אותי. אז לכן צריך לדאוג שזה לא יהיה פוליטי. משום כיוון שזה יהיה נקי, נקי משני הצדדים, כשזה נקי משני הצדדים, אז אתה לא מרגיש פרייר שמנצלים אותך. האמת היא שאני, שראיתי שחגי לובר הלך לשם, ודיבר שם, א', קניתי בו, כי באותו פעם אני כמו שאתה יודע, אני משתדל מאוד לא להתבטא פוליטית. וברגע שאמרו לי, תקשיב, זה מאוד פוליטי פה, אמרתי, טוב, מתוקף מי שאני, אני לא הולך לשם כי אני לא מתבטא פוליטית. אבל אמרת לעצמי, תקשיב, יש גם אמירה של איך אני דואג למשהו שהוא לא יהיה פוליטי. בסדר? ואולי דווקא בגלל שאני לא מזדהה פוליטית, אם אני אלך למקום, אז אני אגיד, אוקיי, הנה, הפכתי משהו ללא פוליטי, במקום שיהפכו אותו לפוליטי. ולכן התחרתי מאוד שלא הייתי שם. והסתכלתי על חגי לובר, מוצא שבת, אב שקול, שבנו יונתן, באמת, הסתער עם הנגב על מחבלים והציל חיים של אחרים, כי הוא אמר, שמע, עדיף שאני ארוץ קדימה עם הנגב. ושמענו גם את חגי וגם את תחייה אשתו, אמא של יונתן בלוויה. ואתה יודע, עמדתי שם, לא זוכר את הפעם האחרונה שבכיתי ככה. וכמות הממחטות שחילקו שם בהלוויה, זה פשוט לא נורמלי. אתה שומע את הראייה של יונתן, מתחננת לריבונו של עולם, די אלמנות, די יתומים. אתה שומע את זה מאלמנה שקוברת את בעלה, בת 22. ואתה אומר, תקשיב, יש פה משהו שהוא כל כך מעבר, וחגי הלך ועשה מעשה, ואני חושב לא יודע, הוא נתן אולי מכה עם פטיש לתוך קיר זכוכית שצריכה להישבר. ודאי. תשמע, אני שמעתי את הספייס של גדי אייזנקוט. על גל. על גל, הבן שלו, ביום ה-30. ואני רוצה לספר לך שלי ולגדי היה פעם אימות כשהוא היה רמטכ"ל. מחלוקת קטנה. מחלוקת קטנה מתוקשרת. לא משנה מה שהיה. ואני לא, אני חושב שזה היה צודק, אני ביטאתי איזו דעה שאני חושב שהיא נכונה, לא, אבל מעבר לזה כשנפגשנו, במפגשים של הטייסים, ידענו לדבר ולהכיר, אני בכל אופן הכרתי את הטוב שבו ואת הרבה מזכויות עצומות שיש לו. וכשהבן שלו שר את נפשו למען עם ישראל, הלכתי לנחם אותו. והרגשתי שאני בא לנחם חבר. זה מוזר לומר חבר, כי אנחנו שני צדדים של המפה הפוליטית. אבל ככה הרגשתי, שאני הלך לנחם חבר. כשהוא דיבר, ביום ה-30 של הבן שלו, אז הוא סיפר שהוא והבן שלו מהרצליה, ובחור מסוסיה, הרשקוביץ, מרקוביץ, נהרגו באותו קרב, הוא אומר אמר בכל חנוק מבכי, שבקרב אחד נלחמים בחור מרצליה, ובחור מסוסיה. ובחור מיצר ובחור מתל אביב. ובחור מיצר ובחור מתל אביב. וזה בכל קרב ככה. אז מה אנחנו צריכים להתחיל לחשוב אחרת. כל השיח עם מפלג שהיה לפני כן, הוא חייב להפסיק.
והוא צודק, הוא אמר את זה, כל אחד יכול לראות, בכל חנוק. וזה אמיתי. זה אמיתי, אנחנו צריכים, חייבים ללמוד לדבר בשפה האחרת. וזה קורה כל כך הרבה פעמים, תבין, אנשים שנמצאים שם, אתה שומע את זה אין סוף פעמים, ואתה מרגיש את זה גם אין סוף פעמים. זה לא שמישהו שכח את הדעות הקודמות שלו. זה אנשים אומרים, יש משהו מעל. יש משהו הרבה יותר עמוק שמחבר אותנו. וגם, לא כל מה שאומרים על בן אדם זה נכון, וגם לא כל מה שאדם אמר פעם, או זה סיפור חייו. האדם אומר הרבה דברים, ולוקחים איזה מילה אחת, הופכים את זה לכל הבן אדם. אני מתלבט כל כך, האם להגיד את מה שאני עומד להגיד, ואני עומד להגיד את זה. כי אני חושב שאנחנו צריכים ללמוד ממה שהיה, ממש אתמול, כדי לוודא שזה לא קורה. אף אחד לא חושד שאבי ברמן הוא לא בעד הנחת תפילין. אבי ברמן מניח תפילין כל בוקר, ברוך השם, מה זה בר מצווה? בסדר? וברוך השם, גם בנים שלי. ואני מקווה שגם הנכדים שלי, והנינים שלי, והנינים שלי. גם של אחרים, חביבי. אוקיי? אבל אתמול שראיתי את המאות אנשים עומדים מחוץ לגימנסיה בתל אביב, ובאים כדי למחות בעד הנחת תפילין של החבדניק ההוא, שהיה לו שם ויכוח לא נעים עם המנהל בית ספר של הגימנסיה. אני חושב שזה היה מנהל בית ספר. אני הסתכלתי על המאות האלה ועל ההפגנה הזאת, ואמרתי לעצמי, תקשיב, אני כל כך, כל כך, כל כך מפחד שאנחנו חוזרים אחורה ולא קדימה. אני כל כך מפחד שאנחנו לא לומדים ממה שהיינו צריכים ללמוד בשמחת תורה. וזה מכניס אותי לפחד מטורף הרב. ואין פה עניין שצודק או לא צודק. השאלה היא, אם יש לך סרטון קצר שמראה שמישהו אמר משהו לא נכון, השאלה אם אתה לוקח את הסרטון הזה הרב, ואתה אומר, שמה, אני חייב להעיף את זה בקבוצות, כדי שכולם ידעו מה הוא אמר, וכולם ידעו זה, ת-ת-ת-ת-ת. ולפעמים, איך אומרים, עץ יכול ליפול ביער, אף אחד לא ישמע שהוא נפל, וזה בסדר גמור. ויש פעמים שנאמרים דברים שלא צריך להקליט אותם, וגם מקלטה לא צריך להפיץ אותם, וצריך לסגור את זה בנקודה הזאת, ולא להתחיל להעיף דברים מגילים בתוך קבוצות שמגיעות לאלפים ועשרות אלפים ומאות אלפים, כדי למחורת להביא מאות כנגד. רב אבי, אתה מדבר עכשיו, אני מרגיש שאני עושה תשובה פנימית. כי אני גם ראיתי את הסרטון של דגני, דגני קוראים לו, שדחף ולא יודע מה, נעשה שם על הבחור שניח תפילין, מה זה הכעיס אותי. איפה כל הדמוקרטיה שלך? זה לא היה בתוך בית ספר, זה היה מחוץ לבית ספר, אז מה אכפת לך? מי אתה? מה אתה מתערב לאנשים בחיים? אבל מה אתה אומר לי? נכון שאתה מתרגז, ונכון שאתה צודק, נכון שהוא לא בסדר, אבל מותר גם להבליג. בדיוק. במיוחד בעת מלחמה. בוא נשאל שאלה אחרת. בסדר? הרי כולנו יודעים, נכון? שאפשר להפוך כל סיטואציה לדוקרב. לא, זה לא סיטואציה רגילה, אל תעשה את זה ככה. אני מסכים, בסדר? גם לא נעים שמישהו עוקף אותך בכביש. אבל אתה לא חייב לצפור לו ולהתעצבן ולעקוף אותו בחזרה. אני יכול, הוא פותח את החלון, אני יכול לפתוח את החלון ולצוק עליו, הוא יצק עליי, או שאני יכול להגיד לו, סליחה, יום מקסים צדיק. זה רעיון טוב. ואני חושב ש... לבוא לדגני הזה, נגיד לו, אחי, חלס, מה, אבא שלך לא ניח תפילין, סבא שלך לא ניח תפילין, מה קרה? מה אתה מתפוצץ עליו? אוקיי, ואם הוא לא מסכים? בסדר, שלא יסכים. אבל הוא נהל בית ספר, הוא מחנך. אוקיי, ואתה רואה שהתלמידים לא מסכימים איתו. זאת אומרת, אולי בזכות זה שהוא כזה, אז... אני חושב... למד עליו זכות. כאשר ינו אותו כן ירבה וכן נפרוץ. אני חושב באיזשהו מקום, אני חושב ש... גם האנטי דתיים רואים שככל שהם מתנגדים יותר, יש יותר ויותר התחזקות של תורה ודת בעם ישראל.
זאת עובדה. ברור, במיוחד בסדר? במלחמה הזאת. במיוחד במלחמה. אז תבוא תצעק עכשיו, לא, לא, אנחנו נגד ציצית בצבא? מה זה זוכה? רק פי 10 יניחו ציצית. נכון? לגמרי. עכשיו, אני בא ואומר, למה צריך להגיד את זה? צילמת את זה? א', אם אתה רואה מחלוקת כזאת, אל תוציא את הפלאפון, אנחנו כל כך רגילים, וואי, וואי, יש משמעי אומר להוציא את הפלאפון להתחיל להקליט. למה? למה? זאת אומרת, אתה אומר, אני צריך, כשקיבלתי את הסרטון הזה, למחוק. למחוק ולא להעביר אותו הלאה. נכון. רגע, רגע, רב, שנייה, אתה צריך להתבשל. להתבשל. אני מרגיש שאתה נתן לי מוסר. ועוד בפני כולם. בפני כולם. איזה בושה. רב, אני נותן לעצמי בושר. כי היה לי מספיק שכל לא להעביר את הסרטון הזה לאף אחד שקיבלתי אותו, אבל לצערי לא מחקתי אותו מיד. ומה שהייתי צריך לעשות, זה להגיב לבן אדם ששלח לי את זה בפרטי, תקשיב אחי, זה דבר שמעורר מחלוקת בעם ישראל, אל תפיץ את זה לאף אחד אחר, ולא עשיתי את זה. ואני מסתכל אחורה, ואני אומר, תקשיב אבי, היית צריך לעשות את זה. עכשיו אני רוצה לחשוב בעצמי, למה אני לא מחקתי אותו? כי אני אמרתי, הנה פה רואים כמה שהם סבועים, השמאלנים האלה. ואז? כמה שהם מדברים על דמוקרטיה, והכל הפוך להם. מה חשוב לרב? הרב, אני חוזר לדוגמה של הרב על החב. בסדר? מה חשוב לרב עכשיו? להיות צודק או להיות מאוחד? אז כשאני מדבר בשכל, אני אומר להיות מאוחד. כשאני לומד את הגמרא, אני אומר ללמוד להיות מאוחד. כשאני נותן דרשה לציבור, ואני אומר להם, אחדות, אחדות, אחדות. ושהרב מקבל את הוואטסאפ. הסרטון הזה בא לך להפיץ אותו עכשיו במיליון עתקים. ובאותו רגע? צריך להתגבר על יצרה, ולהגיד, רגע, תקשיב למה שאמרת בדרשה. איך הרב אומר כל הזמן? דורש, נהיה מקווה. איך הרב אומר כל הזמן להורים? בסדר? לא מדברים ילד מתוך כעס. חכה, תנשום עמוק, תחשוב, ואז תגיב לילד. נכון? הרב אמר את זה לא פעם אחת. אני אומר אותו דבר עכשיו עם כל הדברים האלה. לא להגיב. התגובה היחידה, וגם היא צריכה לעשות על ידי, אחרי כמה דקות של חשיבה, זה איך אתה מגיב לבן אדם ששלח את זה, ואומר לו, אח שלי, אני אוהב אותך, תודה רבה שאתה שולח דברים טובים לקבוצה, הפעם שלחת משהו פחות טוב לקבוצה, זה מעורר מחלוקת בעם ישראל, לא כדאי עכשיו. אבי, תשמע, נעים לי להגיד לך, אתה יודע מה? קיבלתי את דבריך, אבל אני לא רוצה סתם זה, אני רוצה להתבונן בזה. אני חושב שהדברים שלך שאתה אומר הם נכונים. אבל? לא אבל. זה צריך להפנים דברים. זה לא אבל, זה... זה לא שאתה אומר, יאללה, אני מסכים, שלום. זה צריך לעשות איזה תהליך פנימי שאני, בתוכי פנימה צריך לא רק דיבור טוב, לא רק צריך עיניים טובות. להסתכל נכון. התגובה מיידית של מירה. כן, צריך מהלב. כאילו היא פיתחה רדאר ומקם, שהיא פחדה, שאולי אני ממשיך עם הכי, כנראה שהיא לא מקשיבה לשידור שלנו יותר מדי, ולא יודעת את רוח השידור שלנו, אבל כנראה שהיא פחדה, אולי מרעיונות אחרים וכדומה, שאני הולך לכיוון של שנאת ישראל, והיא מיד, אתה יודע, החץ והכיפת ברזל אפו. אתה מבין, זה לא פשוט. כשאתה הולך לגוע בליבה של הליבה, דיינו באהבת ישראל, יש הרבה קוצים סביב השושנה. כן? בטח. אני יכול לספר לך ש... הרבה סיפורים על אנשים שהתקשרו אליי במשך השבוע האחרון, שאמרו לי, תשמע, אולי הייתה לא טוב שאתה הולך, אז אנשים טובים, שאני אוהב אותם ומעריך אותם, ואני מבין גם הרבה, לא אחד או שניים. ואני שומע, ואני מקשיב אותה, מקשיב את דבריהם, ואני שוקל את הדברים, ואני אומר לעצמי, מה הבעיה עושה? זה בדרך המבחן שלי, כן? מה הרב אליהו עושה?
שאני מנסה ככה לזכור כל מה שהוא עשה באירועים מסוג זה, אז תמיד הוא הכריע לכיוון האחדות. הלכת בדרכיו. הלוואי, אחי. אני מתאמץ על העניינים האלה. לא, לא, אתה יודע, אנשים חושבים שזה בא באוטומט, אתה הבן של הרב אליהו, זה בא לך באוטומט, זה לא בא באוטומט. צריך לעבוד על זה. מצד שני, יש... יש אין סוף ספרים, יש מלא תו 11 ספרים, שלבים של ישראל, של לראות מהי מידת, לא רק מסילת ישרים, אלא מהי מידת מסילת ישרים בעולם הזה. אני רוצה לומר לך משהו שתדע, גם לרב אליהו זה לא בא באוטומט. קשה לומר, נכון? אני זוכר, שמעתי סיפורים... בגיל 70 זה כבר לא בא לו באוטומט? גיל 70 ודאי שכן, אבל בחיים זה עבודה. מי שחושב שהחיים זה לא עבודה, הוא טועה. אני זוכר שמעתי מאנשים שמבית הבבא סאלי, שקדוש עליון, מי לנו בדורנו קדושים כמו הבבא סאלי, נכון? אבל אתה שומע אנשים שאומרים, תשמע, אנחנו עם בבית, זה לא בא לו באוטומט. הוא עבד על כל מידה. עבד על זה. זה לא דבר ש... כמו שאנחנו דיברנו עם הדס לפני שבוע, שבועיים. נס לוינשטיין. כן. היא סיפרה שזה... רק כמה פידבק חיובי קיבלתי על התוכנית הזאת. כן, אז היא דיברה... היא ביקשה שאני אשלח לה. אז מי שמאזין ויש לו את המספר שלי, אשלח לי. היא מאוד רוצה לקבל פידבק חיובי על זה. ודאי, אז היא דיברה... מאוד התרגשה על מה שהלכתי לה. אז מה היא דיברה איתו? היא דיברה על זה שצריך לאמן את עצמנו, לראות בטוב השם, נכון? זה אמרה, אמרה, זה פסוק שמה? מה הפסוק שאמרה? מה הפסוק? אתה זוכר רבי? לולא האמנתי לראות בטוב השם. כן. אז מה הפירוש היא פרשה? היא שינתה את המילה של האמנתי להתאמנתי. כן, אז זה מלשון, הפסוק. מלשון אימון. בדיוק. להתאמן על משהו. להתאמן לראות בטוב השם. הברקה מדהימה. כן. זה לא דבר שקורה באופן טבעי. אנחנו צריכים להתרגל, לאמן את עצמנו. לאמן את עצמנו... להסתכל בעין טובה, לאמן את הלב, לאמן את הלב לחשוב מחשבות טובות. זה בידיים שלנו לחשוב. אתה יודע, כל הלכת תפילין היא מלמדת אותנו להתאמן, לחשוב. לשלוט על המחשבה. אתה קובע איזה מחשבה אתה חושב. אבל זה מגיע ממקום של רצון לגדול ורצון לצמוח ורצון ללכת למקום הנכון. תשמע, מה זה צמיחה? אנחנו מדברים, אנשים אומרים, גאולה, משיח בית מקדש, את אדם. מודחי צמח. כן. צמיחה. צמח, נכון. אז גאולה ומשיח זה תופעה של, לא רק לא יישא גואל גואל חרב, אלא כי אז אהפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם, ולעובדו שכם אחד. הגמרא לומדת מזה, מה זה שכם אחד? הרבה הלכות תימד מהמשפט הזה. אבל הרעיון, איך יראו ימות המשיח? שכם אחד. זה לא שלא יישגו לגור חייר, אבל כל אחד חי במדינה שלו, והתקציב שלו, וכו' וכו'. לא. אנחנו עובדים כמרקם אחד. זה הפירוש שכם אחד. מדהים. מדהים. מהמילה שכם? מה זה שכם אחד? נו. שאדם מלחם, אתה אומר, מלחמים כתף אל כתף, נכון? שכם אל שכם. נכון? זה כתף אל כתף, זה אנחנו פירוש, אנחנו דבוקה אחת, אנחנו מוסרים נפש אחד על השני. המקום שכם נקרא ככה גם, בגלל ששני הערים ככה כמו שני כתפיים. ועל שכם נאמר שהיא עיר המחלוקת והיא עיר האחדות. שם התפצלה המלוכה, נכון? שם מכרו את יוסף. גם וגם. גם וגם. גם וגם, וזה... עד שני, שנכנסים חזרה לארץ? שם. ביום הראשון להגיע לשכם. למה? כי שכם, כי בארץ ישראל, גוי אחד בארץ. בארץ ישראל, התכונה הראשונה של ארץ ישראל, שהיא מחברת אותנו. יהודה לא יצור את אפרים, ואפרים לא יצור את יהודה. נו, זה לא פלא שהיישובים שם של אלון מורי, תמר, ארבואכה, יצהר, כן, בלי. אתה מרגיש את התורה שם, שהיא הרבה יותר... המקומות שבהם הכי הרבה תרומת כליה בעולם, זה היישובים האלה. זה מחלוקת, זה תחרות, בין יצהר לבין... בית חגי. בית חגי.
חגי או תניאל? את חגי אני חושב. חגי? משהו בדרום על חברון. לא משנה, זה, אבל זה אומר לך שאנשים מוסרים נפש, איש למען רעהו, זה שהם הלכו לשם, זה חלוציות. כל, זה, המציאות שאדם בא והולך, לא כמו היום שיש שם כבר כמעט 900 אלף יהודים, זה כבר הרבה יותר פשוט. אלא אז, אז, כשהיה שם, כשהקימו את סוסיה, הייתי שם השבוע, כשהקימו את סוסיה, היו בכל יהודה ושומרון פחות מ-10,000 יהודים. וכל הם דיברו לוותר, לוותר, להחזיר, להחזיר, את השטחים המוחזקים, את השטחים הכבושים, את ה... שמות הזויים. ככה, זה היה הדיבור. זה היה הדיבור. ואמרו, לא, אנחנו מאמינים. מאמינים בדבר השם, ביד האבות הקדושים, ביד רחל אמנו. מאמינים בדברים האלה. ואנחנו פה, ומסירות, ושילמו מחיר. אבל זה היה חלוצים. חלוצים תעברו לפני השנה מלחמה. אגב, רב אבי, אתה יודע מה פירוש רצבח לצאנו שומרים בשבת? אני שמעתי זה פעם הרב ויצמן ממעלות. נו. ואחר כך הלכתי לבדוק את זה בפנים. מצאתי זה כתוב במדרש רבה. עשה אותנו חלוצים. לא רצה לחלצנו. לא מלשון לחלץ אותנו? גם. אבל החליצנו, עשה אותנו חלוצים. כך גם רשי מסביר. תשיעה. עשה אותנו חלוצים. אז מזל שהרב אומר לי את זה ביום חמישי בלילה? לא, שתוכל לכוון. מחר כבר אני מכוון בזאת השם. זהו. פירושו, אם אתה רוצה בניין ירושלים, אם אתה רוצה מלכות בדוד, שזה עניין הברכה, נכון? כן. עשה אותנו חלוצים. כי בלי זה לא יהיה. חלוץ לפני מחנה. ממש. אז הם היו חלוצים. אלון מורה לא היו חלוצים? היו חלוצים. קדומים לא היו חלוצים? חלוצים. שילה, בית אל, סוסיה. כולם, כל אלה. כן. היו חלוצים. חלוצים גם משלמים מחירים. אבל אומרים לו, נסעתי... אתה 2,000 שנה מתפלל, עשה אותנו חלוצים, אל תעשה אותנו פחדנים. אתמול נצאתי מגבעת זאב עם נהג מונית, אז הוא אומר לי, תדע לך אבי, אני לא הכרתי אותו. הוא אומר לי, אני מהראשונים פה בגבעת זאב. אמרתי לו, מה זה מהראשונים? הוא אומר, כל השכונה הזאת איפה שאתה גר? לא כלום. היינו פה כמה קרוונים בודדים שהתחלנו את גבעת זאב. אתה מדבר היום כמעט 30,000 תושבים. עיר בהם בישראל. אמרתי, תקשיב, אני זוכר את הלילות, כל לילה היינו עומדים בחוץ עם נשקים, להגן על הבתים שלנו. אתה אומר... מה הבא שאתה פוגש אותו? נו. תגיד לו, קיימת? רצה והחליצנו. בדיוק. בדיוק. אבל זה ככה. תראה את כל נוער הגבעות. בטח. את כל החבר'ה במאחזים. אז אתה יודע כמה מנוער הגבעות... תשבות הצעירה. אתה יודע כמה מנוער הגבעות נפצעו במלחמה? אתה יודע כמה נהרגו במלחמה? אתה יודע כמה יצאו בשמחת תורה כדי לרדת ל... לשים את, כן? את השתות מעל ה... מהטנקים? אבל אני מכיר נערי גבעות שנהרגו. נחמתי. נכון. משפחות. לא אחד, לא שניים. כן, הגיבורים האלה, נערי גבעות, אהובים, אהובים, אהובים. ומי שחשב עליהם פעם איזו מילה רעה, זהו. תפסיקו עם זה. שלעולם לא יחשב את זה שוב, לא על נוער גבוהות, לא על חרדים, לא על דתיים, לא על חרדלים, לא על חילונים, לא על מסורתיים, לא על אף, לא על חוצניקים, לא על צברים, לא על אף יהודי ועם ישראל. כל מילה שאתה... לא לחשוב דבר רע. קיבלנו. ואם קיבלנו סרטון? למחוק. מוחקים מיד. מוחקים מיד. תודה אחי יקר. לא משנה אם זה גוי צוחק אלינו, יהודי צוחק אלינו, בדיחה פנימית, מוחקים. נזכה בעזרת השם. מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרש לעיר צפת, תודה רבה רבה. תודה לך אחי יקר. שכוח במחילה שנתתי לרב מוסר בפני כולם. שנזכה בעזרת השם. תודה למיכאל אנקרמן שעורך את התוכנית הזאת ודואג להפיץ תורה בעם ישראל. תודה למירה ויציק שהיו איתנו היום. כאן אבי ברם מסיים אתכם את התוכנית של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת וערה.
תשפ"ד, אבל לא לפני שאנחנו נזכיר לכם שמחר, כמו כל יום שישי, בית נהיה פה בשעה 12 ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. עד אז נגיד לכולם, לילה טוב, חודש טוב, חודש של בשורות טובות, חודש של בשורות טובות לעם ישראל. מישהו אמר לי שצריך חכות שהמזל של הדר יגיע, אמרתי לא, אנחנו כבר רוצים שבט, בשורות טובות, אחרי זה הדר שיהיה מסל טוב, אחרי זה ניצן חודש גאולה, אחרי זה אייר, אני השם רופא, רפואה שלמה, מעכשיו רק דברים טובים לעם ישראל, עוברים את התקופה הזאת, באמת בעזרת השם ביתר עוז. תודה רבה, לילה טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה.